לכנס הזה לחבר שני כובעים שאני חובש מדי פעם, שאחד מהם זה מישהו שמתעסק הרבה עם תוכנה חופשית וכל פיתוח, והשני זה מישהו שמתעניין במערכת החינוך באופן כללי. וניסיתי לחבר את שני הדברים האלה לכדי פוסטר אחד ולהציג מידע שיש לנו תקופה די ארוכה בצורה קצת שונה. טיפה על הרקע לפוסטר, יש לנו הרבה נתונים שאנחנו אוספים בנושא של שימוש בקוד פתוח במוסדות חינוך. מודל זה אחת הדוגמאות הנפוצות, ורואים את זה בכנס הזה כבר שנה שנייה או שלישית ברציפות, ויש עוד כל מיני מערכות. מבין המערכות שאנחנו מכירים, בחרתי את השתיים שהן הכי נפוצות, שזה מודל ומדיה וויקי. מדיה וויקי זה מערכת שמאחורי וויקיפדיה ומשמשת לרוב המערכות הוויקי שאנשים עושים בהם שימוש. יש לא מעט שהייתי צריך להשאיר בחוץ, דרופל, אל, ג'ומלה, PHPBB, וורדפרס, ויש עוד כל מיני. הרעיון היה לנעוץ את המוסדות האלה שמשתמשים על קוד פתוח על גבי מפה, בעצם מהפיזור הגיאוגרפי לקבל כמה תובנות, תוך כדי כמובן כל המחקר והמעבר והחיפוש מידע של איפה יושב כל מוסד ואיזה פקולטה בתוך האוניברסיטאות, הגיעו עוד כל מיני תובנות על הדרך שאני עוד שנייה אציג. בכל מקרה, כל הנתוני בסיס שלי זמינים ברישיון חופשי, אתם מוזמנים להתבסס עליהם. יש פה את הכתובת של הרשימה המלאה של כל המוסדות חינוך ושימוש בקוד פתוח שכל אחד עושה. מי שרוצה להיכנס לתחום מחקר הזה, אז אני אשמח. טיפה נתונים מספריים על מה הולך. בישראל יש 67 שימושים, כלומר התקנות של מערכת מודל, כמעט 30 במערכת מדיה וויקי. זה שיש התקנה, לפעמים זה בית ספר אחד פר התקנה, לפעמים זה עיר שלמה, זה מאוד משתנה וזה קצת טכני, אבל יש 67 מערכות שמישהו מתחזק. ולצערי לדוגמה, זה רק כשהתחלתי לעבוד על הפוסטר, גיליתי שיש רק 9 גופים מבין כל הכמות הזאת שמשתמשים רק בשתי המערכות, שזה די הפתיע אותי. הנחתי שגוף שנכנס לטכנולוגיה אחת, יש סיכוי גם מאוד גדול שייכנס לטכנולוגיה שנייה. בין אם זה קצת מעלות כספית, בין אם זה משיקולים טכניים, בין אם זה מזה שזה מערכות שנחשבות די בחזית הטכנולוגיה בתחומה. בגופים גדולים שזה לרוב האוניברסיטאות יש מספר התקנות, בפועל מצאתי שזה במחלקות שונות או בפקולטות שונות בתוך כל מוסד אקדמי, אז קצת התלבטתי איך לספור את זה. למי שלא רואה בפוסטר, אז שני מרכזי השימוש הגדולים לגבי מודל, זה קודם כל חיפה כעיר, בין אם זה כפרויקט שהעירייה עושה דרך המקם, בין אם זה כיש עוד מספר מוסדות אקדמיים באותו אזור. דבר שני זה הנושא של גוש דן, שבגלל ריבוי מוסדות אקדמיים יש לא מעט התקנות. בנושא של מדיה וויקי, אחד הדברים שעלה זה בעיקר האוניברסיטה העברית, שנותנת שירות לכל מרצה או חבר סגל אקדמי זוטר בכיר, לקבל מערכת מדיה וויקי בהזמנה, לקבל זה תוך 24 שעות, התהליך אוטומטי לחלוטין. טיפה רק להציג את חיפה. אוניברסיטת חיפה, הכחול דרך אגב זה מדיה וויקי והאדום זה מודל. אוניברסיטת חיפה, הטכניון, עוד כמה בסטי ספר ועוד כמה מוסדות אקדמיים, מקוצר הזמן אני לא אכנס בדיוק לאיזה מוסד. אלה 9 הגופים שיש איזושהי חפיפה, המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל, אוניברסיטת חיפה, כמו שאמרתי, מחלקות שונות, אורנים, חברותא, שזה איזשהו בית ספר פרטי, מכללת בית בר ומכון מופת, והמכללה האקדמית ספיר שגם עושות שימוש בשניהם, ושתי אוניברסיטאות, בר אילן והעברית, שגם יש שימוש אבל במחלקות שונות. זה דיברנו, באוניברסיטה העברית יש מעל ל-30 מערכות וויקי שהותקנו, בדקתי לגבי שנת לימודים האחרונה ו9 עדיין פעילות, השאר עדיין זמינות, מי שרוצה להמשיך להשתמש בהם אפשר, זה לא, נקרא לזה הביטים לא עולים כסף לטווח הרחוק. השימוש שמצאתי היה בעיקר מערכות וויקי יהודיות לקורס או לקבוצה כלשהי ולא בהכרח למוסד, אם כי יש כמה מוסדות שבאמת יש להם וויקי מוסדי וכל אחד מוצא פה את הפינה שלו, את הפינה הקטנה שלו. יש שימוש לא די גדול, את האמת, באתר wiki.co.il שמאפשר לפתח, בעצם לקבל מערכות מדיה וויקי בחינם. זה משהו מאוד מוגבל. אוקיי, לא נכנסתי לפרטים, תודה על ההערה.
אוקיי, אם כי מאוד חסר פתרון דומה למערכות מודל, יכול להיות שאחת התובנות זה שאנחנו צריכים לדאוג לזה כקהילת קוד פתוח בארץ. זה דוגמה של האוניברסיטה העברית, זה קמפוס הר הצופים, וניסיתי ממש לנעוץ את הסמנים, ממש לפי הפקולטות, לכל אחד איפה הוא ישתמש, ואפשר לראות שממש ברגע שנותנים מערכת, זה מתחיל לפרוח בכל מיני מקומות באוניברסיטה. אוקיי, משפט אחרון, יש גם פרויקטים מוניציפליים ולא רק אקדמיים, בכל מיני עיריות שלקחו ועשו מערכת מודל עבור התלמידים בעיר שלה, שזה בעיקר גן יסודי ותיכון. זאת הרשימה, שתיים שרציתי לציין, זה עיריית חיפה ועיריית פתח תקווה, שעיריית פתח תקווה הייתה הראשונה, שמכסות לא מעט בתי ספר בתחום הזה, ובעצם עושה שינוי מאוד מהותי. תודה רבה.